היי, קוראים לי שיר אסיס. אני הגעתי למשהו לעשות פסיכומטרי. בעבר עשיתי פסיכומטרי במכונים שונים, והגעתי למשהו כדי לשפר את הציון שלי. היתרונות שיש לי פה במרכז הלמידה הם קודם כל משהו שהיא בחורה רגועה ושאפתנית, יודעת לעקוב אחרי כל תלמיד אחרי התקדמות שלו. בעצם מקנה לך את האפשרות ללמוד בצורה איכותית, שיש לידך מורה במהלך כל תהליך הלמידה באופן צמוד. וכמובן אווירת לימוד מדהימה שרק מקדמת אותך ותחרותיות שאתה בונה עם שאר התלמידים. והמורה שבעצם כל הזמן בודקת אותך ומשפרת אותך ומקדמת אותך. כמובן שכל שאלה שיש לך אתה מרגיש פתוח לדבר איתה, גם עם דברים אישיים שקורים לך בבית, עם המשפחה, עם החברים. תמיד שם בשבילך נכנסים לחדר, פשוט שופכים לפני את הכל, והיא תמיד תנסה לאזן בין החיים האישיים שלך לבין הלימודים מבלי לפגוע אחד בשני. ככה שממש כיף ללמוד כאן, זאת אומרת, אתה מגיע ואתה פשוט לומד באופן אינטנסיבי, מסיים את היום הלמידה באזור השעה 9, ומאז אתה פשוט לא חושב יותר על לימודים עד יום למחרת, וזה ממש טוב. אז תבואו למשל.